ראיתם את הטבלה עם הצבעים הנכונים והיהלומים של מירי רגב? זה נקבע בעצם לפי שילוב של תוצאות הפריימריז שמירי רגב קיבלה בבחירות האחרונות בליכוד. ירוק זה רשויות שצריך לתת להם, צריך להילחם בשבילם. לבן זה... תשלחו מכתבים, נדבר. זה מה ששודר בתחקיר של דרוקר. כדי שיהיה לערבי כמוני גשר, כיכר, רמזור, צריך להיות יהלום. אבל אני לא יהלום. אני ערבי לא מלוטש. לא מצביע ליכוד, ולא דוחף את מירי בפריימריז. אני סתם עוד ערבי דרוס. קונוס על הכביש, או במפר בדרך של השרה. הרי הערבים מתים בכמויות בדרכים. לא רק מפשע, אבל את מי זה מעניין? וזה לא רק אני. זה רוב האזרחים במדינה שרוצים רק לצאת מהבית, לנסוע בתחבורה ציבורית נורמלית, לא למות בכביש, ולא קשור לדעות הפוליטיות, או לאיזה לאום הם משתייכים. בטוח שלסדר ג'ובים ולעשות סלפי, מצטלם יותר טוב משפחות הרוסות, מכוניות מרוסקות, או מלהיתקע בפקק של החיים. אבל אצלנו אומרים בערבית, בלמאל ולא בלעיאל. חיי אדם חשובים יותר מכסף. אז מירי, גם לאחמד מום אל-פחם או נדב מבית שמש, מגיע לחיות ולא למות בכל רגע, בגלל שלא הצביעו לך. עיב, תתביישי.